סרטון זה נועד לכבדי ראייה. זהו הפוסט סיום הטירונות, הכרזת החברות, תגובת האושפיזין, מיום 13 לאוקטובר 2008. הנה חלף לו חודש מאז נכנסתי לקפה. סוג של טירונות שהסתיימה היום, ואפשר להכריז בכל רם, החברות כאן הוא לעולם, כן עברתי חימום. התמדתי את אורח חיי הקהילה, למדתי, התנסיתי, נהניתי, קיבלתי עצות מעולות, יישמתי במרץ. לגמתי מכל עבר את האווירה המיוחדת של קהילה נהדרת רב גונית בתחומי עניין, אך הומוגנית ברמתה, תרבות, ערכים, דעות ודיונים עפים לכל עבר. זרימת אנרגיות מדהים, מרחפים בין שירה לאומנות, שיווק, מקצוענות, רוחניות, ומעל הכל הרווחתי המון חברים וחברות. איזה כיף, ממש תענוג, את דבר הבשורה של עמותת כמוך הצלחתי להשמיע, ואת הפירות עוד נקצור בהמשך. כאן לומדים שיעורים בלהקשיב, לשמוע, לייעץ, סבלנות, לתת כתף. יש כאב ויש שמחה, סלט של חיים וגם זיכרון לאלו שלא זכו. נכון, חברים, אין פה כמעט הפסקות, זו כתיבה, ללא נקודות. כן, בכוונה, תחושו, זו הייתה האווירה של זרימה ללא הפסקה. נראה שהבנתי את הפרינציפ והקורס המזורז הסתיים. אפשר להוריד את הרגל מדפשת הבנזין. עכשיו, לאט את התודה אגיד לכולם, לאלה שהציעו חברות, לאלה שנעתרו להזמנת החברות, לאלה שהגיבו ולאלה שצפו, וגם לאלה שכוכבים הצמידו ולאלה שהזמינו שאגיב בעליותכם חברים שכאלה. זה המקום להעלות מספר כינויים מבלי לפגוע בכל האחרים. בלי סיבה מיוחדת הרגשתי אתכם בספירה מיוחדת. אוסקר, איריס, באה מנשמה, דסיקה, דף דף, המגדלור, אלמה אוהבת, שרון, ועוד רבים אחרים. אל תיפגעו, הרי לא חשבתם שירשום עכשיו את כל 836 החברים שיש עד כה. אז מה הכינוח שבחרתי? לרקוד במסיבת הסוכות, שם מוזמנו חברי קהילת הקפה ללופט של רוני כמובן. אז תודה לכולכם שפתחתם את סוכתכם ואפשרתם לי להיות האושפיזין שלכם. חג סוכות שמח. דודו מנשק אתכם. שמתם לב שעכשיו, ככל חברי הטובים, גם אתם יכולים לפנות אליי בכינוי הרווח ביותר שלי, דודו. נשברתי. הוספתי תמונה שלי בגלריית התמונות כאן. לנוחיותם של אלה ששכחו או שנתקלו בבעיה טכנית, זה המייל, כתובת למשלוח מייל להצטרפות לעמותת כמוך. וזהו אתר עמותת כמוך, כמוך.org.